הצערה שעולה על החור. הצערה ושאלה. חור ושאלה, כן. אתה מבין מה זה אומר? זאת אומרת, נוסף, מחשבות שעולות, אם זה באמת... לא, ממש להתרכז. זה אומר, אפשר לעשות סבב קצר. אין כולם, תהיו בישיבה ללא תזונה. לשבת, כן. ועולים עם עיניים פקוחות. אנחנו נעשה סבב ספונטני. כל אחד יבוא עם הצהרה ושאלה. אני זה שחושב על זאת האמת. זה שמרגישה אם זאת האמת. אני זאת שעייפה אם זאת האמת. המחשבות שלי האמיתיות אם זאת האמת. אני זה שכל חיים זאת האמת. המחשבות כואבות אם זאת האמת. מחשבות יוצרות מציאות, אין זאת האמת. יש מציאות מחוץ לי, אין זאת האמת. מציאות במחשבות שלי, אין זאת האמת, אין זאת האמת. משאני מודע למחשבה, אין זאת האמת. הגוף מודע למחשבות שעולות בתוכנו, זאת האמת. אני גוף, אין זאת האמת. המציאות זה הדבר הכי טוב בשבילי, אין זאת האמת. אני יושב, אין זאת האמת. אני יוצר את המציאות, אין זאת האמת. המציאות מתקיימת. ללא מחשבה, אין זאת האמת. יש דמיון אמיתי, אין זאת האמת. יש רצון אמיתי, אין זאת האמת. אני צריך, אין זאת האמת. אני יכול לאבד משהו שכבר נמצא בתוכי, אין זאת האמת. הרגשות זה מי שאני, אין זאת האמת. אני יודע מה הכי טוב בשבילי, אין זאת האמת. כל מה שקורה, כל מה שאני מתנה. אני לא אמור לחוות את מה שאני חווה, אין זאת האמת. אני אמורה להרגיש טוב תמיד, אין זאת האמת. אנשים לא אמורים להתנהג כמו שהם מתנהגים, אין זאת האמת. אני לא אמורה להתנהג כמו שהם מתנהגים, אין זאת האמת. הורים צריכים להתנהג בצורה מסוימת לילדיהם, אין זאת האמת. נשים אמורות להתנהג בצורה מסוימת לבני הזוג שלהם, אין זאת האמת. ראשו שלי תלוי רק בי. אין זאת האמת. הראשון תלוי בחפצים של העולם, אין זאת האמת. אני לא מצליחה להתמודד עם המציאות, אין זאת האמת. עד שלא נראו קונפליקטים, אני לא יחוש שקט ושמבה, אין זאת האמת. אני צריך להתמודד עם המציאות, אין זאת האמת. לא צריך להתמודד עם המחשבות שמופיעות, אין זאת האמת. מחשבות מעיקות אליהן, אין זאת האמת. מי שאני מושפע ממחשבות, אין זאת האמת. צריך
מצליח למצוא פתרון למחשבות מעיקות, האם זאת האמת? מחשבות זה מה שיש, זאת האמת. מחשבה זה מי שאני, האם זאת האמת? המציאות זה מי שאני. זה לא הורד אותי מהר, האם זאת האמת? אם הדברים יהיו אחרת, אני אהיה יותר מאושר. האם אני יכול לדעת בוודאות שזאת האמת? אני אחראית לאושר של אחרים, האם זאת האמת? אני אחראית לאושר של עצמי, האם זאת האמת? אני לא הייתי נוהגת אחרת, הייתי מאושרת עצמי. יש טעויות בחיים, האם זאת האמת? אני צריכה אישור מהחיים, האם זאת האמת? אני צריך אישור ממישהו חיצוני בשביל לדעת שאני קיים. האם אני יכול לדעת בוודאות שזאת האמת? אני לא מרוצה מהקול שיוצא מהגוף שלי, האם זאת האמת? הגוף הוא שלי, האם זאת האמת? אני חסר צבנות, האם זאת האמת? מי שאני משתנה, האם אני יכול לדעת בוודאות שזאת האמת? הדעות שלי על עצמי ומי שאני, האם זאת האמת? אני שולט בחיי, האם זאת האמת? החיים שלי קוראים מחר, האם זאת האמת? מה שקורה עכשיו זה לא טוב, האם זאת האמת? החיים קוראים אתמול, האם זאת האמת? יש חיים חוץ ממה שאני מדמיין עכשיו, האם זאת האמת? אני יכולה לשלוט במחשבות שלי, האם זאת האמת? המחשבות הן שלי, האם זאת האמת? מה שאני חושבת שקרה באמת קרה, האם זאת האמת? אני טועה כל הזמן, האם זאת האמת? יש טעויות בחיים, האם זאת האמת? שאני זה תנועה, האם זאת האמת? אני חיה את העבר, האם זאת האמת? המחשבות שלי מלאות כעסים, האם זאת האמת? מי שאני זה זיכרון, האם זאת האמת? כעס יכול להרוג את מה שכבר השגתי, האם זאת האמת? המחשבות שלטות בי. מי שאני מושפע ממחשבות, האם אני יכול לדעת בוודאות שזאת האמת? יש רעיון אמיתי,
זאת האמת. אני יכולה לשים את המציאות. עצור רגע, זה בהיר לך? אבל כל פעם שעולה שאלה, בעצם נחתור לראות אם... לבוא בהצהרה ולשאול שאלה. לחפש את ההצהרה או לחכות שהיא תעלה? בהתחלה תציף את כל ההצהרות השליליות. אמורים, אנשים לא אמורים להתנהג ככה אם זאת האמת. מישהו עושה משהו ואתה בקונפליקט, הוא לא אמור להתנהג ככה אם זאת האמת. זה לא אמור לקרות כמו שזה קורה אם זאת האמת. אני לא אמור שיהיו לי מחשבות כאלה אם זאת האמת. תתחיל עם אמור לא אמור, ואחרי שאתה מסיים עם אמור לא אמור, ורק עם כל מיני אמונות שנראות אמיתיות. ואחות. שעולות בלי שום קשר, מצרות ולשמירות. איך להתייחס אליהם? איזה מחשבות? יום ימיים, זאת אומרת. אני לא יודע מה זה אומר. פתאום אני נזכר שהיום הייתי במקום כלשהו, שמחר אני אמור להחליט דברים רגילים, זאת אומרת ש... או סתם זיכרונות שעולים. אז הזיכרונות הם אמיתיים. האם זאת האמת? יש זיכרון אמיתי. האם זאת האמת? זיכרון זה מה שקורה עכשיו. האם זאת האמת? זה מוציא אותך ישר מהחלום. זאת אומרת, השאלה מיד... עוצרת את התודעה. זה, אתה בא מכיוון שכבר התודעה מאמינה, ואז השאלה עושה לה... עוצרת. ואז מסתכלים. ואם לא, אז עוד הצרה בשאלה. ברגע שהם שמים את השאלה, נתחיל להתעמק בשאלה או... לא, לעבור הלאה. כי זה מאפשר לך לראות. כי אפילו ביום יום אומרים כל מיני מחשבות, ולא עוצרים ובוחנים אותם. נניח מישהו מתנהג בצורה מסוימת, ואתה אומר, אני לא מבין איך הוא מתנהג ככה. או אתה מגיע למסקנה, איך שהוא מתנהג זה לא בסדר. בלי לשים לב, אתה ככה... מבריש את זה וממשיך הלאה. פתאום אתה קולט, אולי אתה אומר, רגע, הוא אמור להתנהג אחרת, האם זאת האמת? אני באמת יודע למה הוא מתנהג כמו שהוא מתנהג, האם זאת האמת? איך שהוא מתנהג זה לא בסדר, האם זאת האמת? בעצם זה נותן לך בהירות על הנושא שאין לך שום מושג על מה שקודם חשבת ואמרת שזה אמיתי, כאילו זה אמיתי. כי אתה הקרנת את זה בעצם בעצמך, ואחרי זה הגעת למסקנה שמה שהקרנת זאת האמת. ואם לא עצרת ושאלת... אז הסיפור ממשיך. כן. ואז גם יש לך דעה על זה. ואז אתה הולך ומספר את זה גם לחבר. ואז החבר מסכים איתך, ואז שניכם מאמינים על אותו רעיון, ואז הוא הולך ומספר גם הוא למישהו אחר. על אותו בן אדם שאתה בכלל מאמין שהרעיון הזה הוא אמיתי. ואז בנים את מגדל בבל מזה שחשבנו שמישהו אמור או לא אמור... כן? אז זה מאוד פרקטי, מאוד יישומי, זה לא משנה אם אתה מסתכל על האנשים או לא מסתכל. כי זה עוצר את הסרט, את החלום. לא לתת לו לפחות להתפתח. וזה גם מביא בהירות. וכל הקונפליקטים של ויכוח עם המציאות יושבים על אמור ולא אמור. הוא לא אמור להיות ככה, הוא כן אמור להיות ככה, אני לא אמור להיות ככה, אני כן אמור להיות ככה. אז כל קונפליקט, אם אדם חווה קונפליקט, וכל תודעה חווה קונפליקט, עד שעובדים איתה, אלא אם היא משוחררת. אז כל עוד יש קונפליקט, לבוא עם, לפגוש את הקונפליקט אחרי שהוא כבר עלה, בהצהרה מהכיוון של אני מאמין שזה אמיתי. זה לא אמור להיות ככה אם זאת האמת. אני לא אמור לחוות ככה.
גם עם תחושות, עם רגשות, ברגע שיש איזה רגע שלילי נניח, כן? עכשיו התודעה באופן אוטומטי לא רוצה את התחושה הזאת. נכון. אז אם עכשיו אתה תיגש לזה עם בהירות, אני לא אמור לחוות את התחושה אם זאת האמת. התחושה הזאת לא טובה בשבילי, האם זאת האמת. הרגש הזה זה לא דבר טוב, האם זאת האמת. הרגש הזה זה דבר שלילי, האם זאת האמת. הפסקת להיות בתגובה לזה. כי קרתה עכשיו הצרה, זה פעולה מנטלית, והשאלה זה בעצם פעולה מנטלית. אין תגובה מנטלית ופעולה מנטלית בו זמנית, זה או אחד או השני, נכון? אז אם התחלת לבוא עם הצרה ושאלה, מה עצרת? את התגובתיות. אם אתה רק תתבונן בנשימה, הרבה פעמים התודעה פשוט בורחת, ואתה לא קולט, והתחלת עוד פעם להיות בתגובה. ברגע שעבדת עם המחשבה, אין לה, זהו. עכשיו אתה ממוקד על מה שאם הוא יברח, אתה תראה. ואז ישר אתה יכול, התודעה לא אמורה לברוח, האם זאת האמת. אני זה שבורח, האם זאת האמת. מי שאני בכלל משתנה, האם זאת האמת. מי שאני מושפע ממחשבות ורדשות, האם זאת האמת. ישר זה, טיק, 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 ממוסס את זה. ואם זה לא ממוסס את זה, זה ישר ממרכז את התודעה, לא בורחת. בסדר? זה בהיר? כן, כן, עכשיו תוך כדי שאתה מדבר, זה כמה דברים התנססו לי מערך היום. ספק מזה שחשבתי על זה בהקשר הזה. נכון. אז תשתמש בכלי הזה, ממש, כי זה לא משנה אם אתה יושב ללא תנועה, או אקטיבי בעולם, כשהמחשבות עולות, ברגע שתעבוד איתן, זה באותו רגע.